מכירים מנהל עסקי שירצה צ'ק פתוח על 5 מיליון ש"ח כל שנה? תקשיבו מה לספר לו. יש מנהלים עסקיים שמרגישים שהמציאות הופכת ליותר ויותר מורכבת, משתנה, מלחיצה, חוסר ודאות מטריד, תחושה שחייבים לחפש כיוונים חדשים. אז מה עושים? יום נפלא. כמומחה שהכין מעל 1,200 תחקירים שעוזרים 24 שנים למנהלי המחשוב הבכירים בישראל, שמי קובי ספיבק, ואני מזמין גם אתכם לנצל את בשורת הטכנולוגיה לקבל יותר ופחות. יש היום שורה של טכנולוגיות חדשניות שמאפשרות לעסקים גדולים לחסוך מיליוני שקלים כל שנה. למשל, Software Defined שמאפשרת להחליף שרתים יקרים בזולים, להמשיך ולנצל את הציוד הקיים, לעבור בקלות בין ספקים, לחסוך באופן דרמטי בכוח אדם. קופסאות לבנות וספקי תחזוקה חיצוניים יאפשרו לכם לחסוך עשרות אחוזים ברכש ותחזוקה. שימוש באוטומציה או מערכות בינה עסקית יכולים להוזיל בעוד עשרות אחוזים את התפעול השוטף. למה זה חשוב? כי כבר ב-2006 סיפרנו על הווירטואליזציה שחוסכת מיליונים כל השנה. רוב הארגונים נכנסו אליה 5 או 7 שנים מאוחר יותר. לעומתם, אלו שהקשיבו לנו נהנו מאוד מיליוני שקלים בכל שנה שאותם הם השקיעו בצמיחה והתרחבות, וגם במנהלים, בעובדים ובלקוחות. עוד תחומים שבהם הראינו איך לחסוך מיליונים היו בתקשורת, אחסון ובדאטה סנטר. כשגם עסקים בינוניים יכלו לחסוך וליהנות מעוד אלפי ש"ח בשנה, אז לא חבל? ולמה מיליוני שקלים בשנה זה רק כסף קטן? כי אלו שישכילו לנצל את המובייל, Predictive Analytics, הענן ויתר הטכנולוגיות שתצפו בסרטונים יוכלו לצמוח בעשרות מיליוני דולרים והרבה יותר, כפי שאפל, גוגל או פייסבוק עשו. מתאים לכם? מנהלים עסקיים שמאמינים כמוני בחדשנות, יזמות, צמיחה והתייעלות, ורוצים לגלות בעסק שלהם היכן מסתתרים הצ'קים הפתוחים, אני מזמין לקבל בחינם סדרת סרטונים קצרים על טכנולוגיות בדוקות ומצליחות שיעזרו להם לחסוך ולעשות יותר עסקים. אם אתם כאלו, מלאו עכשיו את הפרטים למטה ונהפוך ביחד את הסיפור ששמעתם לצ'קים שעליהם יהיה רשום השם שלכם. מסכימים?